שלום. יום הכיפורים, בזמן שבית המקדש היה קיים, היה מאוד שונה מיום הכיפורים שלנו. יום כיפור שלנו כולו בבית כנסת, בתפילה. בזמן שבית המקדש היה קיים, השיא היה בבית המקדש. הכהן הגדול, פעם אחת בשנה, נכנס לחדר הכי נסתר בבית המקדש, לקודש הקודשים. בואו נזכיר, בית המקדש בנוי משלושה מרחבים. החיצוני, שבו עושים את רוב העבודה, פנימי יותר, שבו נעשית עבודה מועטת כל יום, אבל רק עבודות ייחודיות. ועוד חדר אחד, סגור ומכוסה, בפרוכת נוספת, ואליו נכנסים פעם אחת בשנה. שם היה ארון הברית, שם היו הקרובים. למה? למה אי אפשר להיכנס לשם כל יום? למה הוא צריך להיות כל כך מוסתר ומכוסה? המבנה של בית המקדש מלמד אותנו משהו חשוב. יש נקודות מאוד פנימיות ועמוקות שלא בכל רגע אפשר להיכנס אליהן. ביומיום אנחנו מוסכים, אנחנו עוסקים בהמון דברים, עבודה וילדים ומשפחה וחברים, זה דברים מאוד מאוד יפים וחשובים, אבל הם ממלאים את הצעד החיצוני של החיים. יש נקודות פנימיות, עמוקות, עדינות, אינטימיות, שכדי לגעת בהן צריך ללמוד להתכונן, לעבור מסע. ללמוד להמתין, לשתוק, להיטהר, ורק ככה אפשר לגעת באותה נקודה נסתרת, אותה נקודה שבה הכל מתחבר להיות אחד, אותה נקודה שמגלה את הסוד של החיים, את העומק הבלתי נדלה שלהם. הנקודה הזאת היא לא סותרת את העולם החיצוני, להפך, היא מזינה אותו. אבל כדי שיהיה אפשר לגעת בה, צריך שיהיה זמנים מסוימים שבהם אנחנו מבדילים את עצמנו מן החוץ. ומחליטים להיכנס פנימה. בלשון המשנה, להיכנס לפני ולפנים. לפנים שבתוך הפנים. היום אין לנו בית מקדש, אז כהן גדול שיכול לעשות את זה, אין לנו. אבל אנחנו כן, בנוסח התפילה שלנו במהלך היום, מזכירים את הימים הללו. מזכירים את התנועה הזאתי, והיא מזמינה גם אותנו. כי מה היו עושים כל העם בזמן שהכהן הגדול היה נכנס? הרי הוא נכנס לבד, מה עושים כל השאר? התשובה היא שהם היו נכנסים איתו בתודעה. אחד בשם כולם היה נכנס בגוף, וכולם ביחד איתו היו נכנסים דרך התודעה. כולם היו עוברים את אותו תהליך של המתנה, של התערות, של שתיקה, של כניסה אל המקום הכי עמוק והכי פנימי. אז הנה הזמנה בשבילנו, ביום כיפור הבא עלינו לטובה. לראות את יום כיפור בתור קודש הקודשים של כל השנה. לכן אנחנו צמים, לא כדי לסבול, אלא כדי לעסוק סוג של הפרדה בינינו לבין העולם של החוץ, ולטהר את עצמנו, ולרכז את המחשבות שלנו, ואז להצליח לגעת בזה שבעומק החיים יש נקודה של סוד, נקודה שמחברת את הכל. שכדעת לשמוע אתה צריך שנייה לעצור את המוזיקה הרועשת שמסביב ולזמן מסוים לחזור אל נקודות העומק והסוד של החיים. לא רק שהנקודות האלה לא שוללות את החיים, הן בעצם אלו שמחיות אותם. מכוח המפגש הפנימי והעמוק של יום כיפור אפשר לחזור ולהאיר את השנה כולה. כשנה שיש איזה עומק שפועם בתוכה והוא הולך ומתגלה בכל הדברים שאנחנו עושים בכל יום. במוצאי יום כיפור, בחג הסוכות שיבוא אחריו, בכל מעלה גלי החיים. אבל פעם אחת בשנה יש לנו את ההזדמנות הנפלאה לעשות את המסע הפנימי לפני ולפנים. גמר חתימה טובה.